Ese iPhone S. אנשים שמה. מה? לא הבנתי. כן, אבל הוא לא יצא, היה שלו שני אנשים שחיכו לכדור. כן, הוא היה יכול להיות גול. כן, היה גם דניאל וגם עוד מישהו, לא יודע. היה מבצע יפה, רק הוא לא סיים אותו, זה הכל. יודעת שאני אוהב את הבן שלך, וגם, אבל כשיש, יודעת שאני אוהב את הבן שלך, אבל כשצריך להגיד דברים לתקן, אני אומר. לא, אני רוצה להגיד, לא, לגמרי. אם צריך לתקן, אני אומר. לגמרי, טוב מאוד. לא, אני מעריכה את זה, אני לא מבינה וזה מספיק בשביל לתקן. מה עוד? מה הוא כנראה? לא, לגמרי, ממש לא התכוונתי בזה. לא, אני יודע. חשבתי שזה היה יפה. היה יפה, המבצע שלו רץ איתו יפה והסיומת הייתה צריכה להיות אחרת, זה הכל. בסדר גמור, לא, ברור, ברור, אני שמחה שאתה מאיר לו, זה חשוב. הוא גם מאוד מעריך את הדעה שלך, כאילו, זה לא, אתה יודע. כן. נראה לי השופט צעק על ההורים שהם מתערבים לו ב... טוב שעושה את זה באחת המשחק. כן, האמת שנכון. מה? נכון, שזה לא ייגרר. כן. לא יודע, לא יודע, אבל בינתיים אני לא רוצה להגיד כלום. כן, טוב. יפה מאוד. כן, הטלפון חדש ונראה לך עושה וידאוים טובים. הנה, ראית מה אדם עשה עכשיו? רץ, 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 ומסר, כי לא היה לו אפשרות. גיא רצה לתקוע שם, שזה בסדר, אבל היה לו זווית חדה מדי. It was too... האנגל היה קשה מדי, הוא היה... היה יותר סיכוי שזה יקרה סביב המסר. כן, אם הוא היה משחרר, והיה אופציות, זה העניין, שהיה אנשים. הוא הסתכל? לא יודע אם הוא הסתכל, יכול להיות שזה היה עודף רצון להפקיע. יופי, עבודה יפה של השוער. אורדנה, אורדנה! שוער בקבוצה של רבי, פשוט. הוא כבר מוכר שוער הרבה זמן, הוא פשוט מדהים. לא
אותו. לא התכוונתי שזה... לא, אני לא נעלבתי. לא, לא, גם לא התכוונתי את זה ככה, אני שואלת את זה ממש כאילו מבורות, כאילו אני חשבת לזה... לא נעלבתי, אבל אני, שצריך לתקן, אני אומר, כי זה גם לעצור את זה, שאם מישהו חוטף זעזוע, אז אם מישהו חוטף זעזוע, אז הוא נזכר, אומר, אוקיי, נכון, לא... כן, כן. אני נגד השיטה האמריקאית של, או, יופי, nice try, nice try. זה שאני חיסנתי, שאתה... unlucky. כן. אני לא יכולה לסבול את המשפט הזה. מה זה unlucky? מה זה? Thank you. הוא ישחק נגד מט אובר, אתה נוסע עד לפה, משחק נגד. עכשיו אני מבין. עכשיו אני מבין למה שמים פיניז. הוא אמר לשחקנים האדומים, או שישבו, או שישימו פיניז. הליינזמן, שהוא מנסה לראות אם יש אופסייד או לא, זה מבלבל לו את העיניים. לא ידעתי עד היום, למה, מה זה הפיני הזה? איזה קטע. Okay, good. Love you. Hey, Paul.
God, thankfully. That was a goal. That was, I don't think it was deserved, but I'm happy it's 1-1. דניאל! דניאל! שחקו פשוט! שחקו פשוט! שטויות אתה עושה, יא אללה. ממש משחק כמו איזה מפגר. Thank you.
Thank you.
Oh, Frankie, come on. Thank you.
Nice game, huh? It is a good game. Yeah. Could be better without that five hole. Are you from New Jersey? Yeah. Just won it. This is our second year. Second year. Sorry. 3 years ago, our former coach.
Jose Garcia was here. He left Buffalo. He came here for a year. Then he went to Arsenal. Great coach. Great man. Where are you from? The red team? Buffalo, yeah. Where are they from? Buffalo. Wow, long way. Yeah. All right. Yeah, we normally play in Ohio. We're in Ohio, so it's one way or the other. Yeah. Buffalo, we came down here for the warm weather. Shit, it's warmer than the Buffalo than it is here. Because the lake is still warm, you know what I mean? It's 50 degrees and our wind comes over the lake. Even if we're in the more middle of a cold front, the weather will be moderate. What is it, 10-hour ride? Was it a 10-hour drive, 9-hour drive? No, the GPS said 6.5. I made it in 8. I ran into a little traffic an hour. We played in the Eastern Regional League. We played in Fairfax in March, and it was the same thing. We come down here figuring decent weather in March. It was just like this. It's a two-goal game because Ed Alex doesn't deserve it. He's supposed to be on the national GPS national team. Well, you know what? It's the field that really the field is shitty, especially in the goalie area. So it just bounced
it pretty much bounced off the ground. It's nothing he can do. Kansas City next year to live with a family so he can train with the MLS academy. And our nine supposed to be a national caliber player, but we can't get him the ball today. Hey, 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 hey
Beautiful side. Daniel, shut up! Thank you.
Thank you.